אז צריך למצוא דרך או לדעת הכל, או לא לדעת שום דבר, נכון? כי אם אנחנו נדע חלקי, תמיד יהיה לנו שאלות. אז או שנמצא דרך לא לדעת שום דבר, או שנמצא דרך לדעת הכל. יפה. אז מה עושים? מה הכי טוב? הכי טוב זה לא להגדיר מטרה, הכי טוב זה לחפש את האמת. מה זה אומר לחפש את האמת? איך מחפשים את האמת? על ידי ששואלים שאלות. שואלים שאלות. עכשיו חזרנו לסיפור השאלות. עכשיו שתביני למה יש שאלות. מה זה שאלות? שאלות זה לקחת את מה שאני כבר יודעת, ולבדוק אם הוא נכון או לא נכון. יש שני סוגי שאלות. יש, אני יודעת משהו, ואני יודעת אותו באופן חלקי, איך אני יכולה לדעת יותר? למרות שזה אותו דבר, אבל זה... לא, לא, זה אותו דבר. כי לחפש פנימה זה לקבל עליו עוד מידע. זה אותו דבר. אם אתה יודע משהו, אתה שואל עליו שאלות פנימיות או חיצוניות, אתה בסופו של דבר מחפש את מידע. זה לא משנה אם חיפשתם בחוץ או לפני. אתן לך דוגמה. נגיד בן אדם יודע שהוא בודד. אז יש לו שתי אפשרויות. אפשרות אחת, להגיד, אני יודע שאני בודד, אני עכשיו לחפש זוגיות. אפשרות שנייה לשאול, למה אני בודד? אולי אני לא בודד בכלל. אפשרות אחת זה להגיד, אני מאמין למה שאני יודע. בא לך תחושה, רע לי. אוקיי, רע לי, מה עושים? בוא נחפש איך אני יכול לפתור את הרע. אפשרות שנייה זה להגיד, רגע, מי אמר שרע לי? למה רע לי? מאיפה זה בא שרע לי? נכון? עכשיו, ברגע שאת יודעת מה, עכשיו, מה קורה אצלך? את יודעת משהו. עכשיו, יש שתי שאלות אפשריות. לדוגמה, מה את יודעת? שיש לך נעליים. יש לך נעליים? את יודעת שיש לך נעליים? היא רואה אותה. מי אנחנו שנגיד לה משהו? היא רואה אותה. אוקיי. עכשיו, אם נגיד, גונבים לך את הנעליים. גנבו לך? גנבו את הנעליים. כמו משה רבנו, שהוא שם את הנעליים בסנה, והוא בא וגנבו לו את הנעליים. זה בסיפור. ככה מספרים את הסיפור. אתה לא מכיר את הסיפור, יש סיפור. בוא נספר סיפור על הרבי. אז בקיצור, הזמינו את הרבי אל המלך. וגם את הכומר הזמינו אל המלך. והיה שלט בכניסה שכתוב... יכול לסגור? אין בעיה. היה שלט בכניסה שאומר צריך להוריד את הנעליים. לפני שנכנסים למלך, להוריד את הנעליים. אז הכומר הוריד את הנעליים ונכנס למלך. אבל מה שקרה אצל הרבי, הוא היה עסוק בתפילה שלו, אז הוא לא הוריד את הנעליים, אז הוא נכנס למלך. ואז הכומר אמר לרב, הכומר אמר למלך, אתה רואה איזה פושעים היהודים האלה? הם לא מכבדים את המלך, הם לא מורידים את הנעליים. הוא לא מזלזל בך. אז הרב אמר לו, תקשיב, משה רבנו שהיה בסנה, אלוהים אמר לו, תוריד את הנעליים. אז הוריד את הנעליים, עד שהוא חזר הוא לא מצא אותם. למה הוא לא מצא אותם? כי הכומר גנב לו אותם, הנוצרים גנבו לו. אז לכן אני מאז, אני לא מוריד את הנעליים. למרות, שמה, תיתן אמון במלך. כאילו מה, אלוהים, אתה מדבר עם אלוהים ועדיין הנעליים מטרידות אותך? לא משנה, בכל מקרה, אז הכומר אמר, מה פתאום? בתקופה היא, בכלל עוד לא היו כמרים. אז הרב אמר לו, אתה רואה, הם נוצרו רק אתמול, אנחנו כבר יותר עתיקים, מה זה שתקן? אז זה הסיפור. מה זה בעצם בא לומר? זה בעצם בא לומר, כשאתה עושה טריק, אז אתה עוקר את הדבר בשורש שלו. הוא עשה סוג של מניפולציה על הכומר, כאילו הוא נפל, ואז מהנפילה הוא בכלל הצליח להוכיח שהוא היה לפני הכומר. זאת אומרת, במקום להתווכח עם הכומר, למה הורדתי את הנעליים או לא הורדתי את הנעליים, הוא הוכיח לכומר, הוא מלכתחילה בכלל שאל אותו, אמר לו, אפילו אתה תודה לי שאתה עצמך רק חדש פה. שאתה באת אחריי, כאילו אני יותר צודק ממך, אתה אומר, אני יותר אותנטי מאחרות. זה לא אומר שהוא יותר צודק, אולי אם הוא חדש שהוא יותר צודק. זה בסיפור, זה כמו, לא משנה. בכל מקרה, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, קופצת לך שאלה. נגיד נעליים, נגיד עכשיו מישהו גונב לך את הנעליים, נגיד עכשיו גונבים לך את הנעליים. עכשיו, איזה מחשבה תעבור לך בראש? איפה הנעליים שלי? איפה הנעליים שלי? איך אני אלך הביתה? מי גנב לי את הנעליים? מה אני אעשה, נכון? וזה אומר שאת קודם כל מאמינה שיש לא, מאמינה שיש לי נעליים, מאמינה שלי צריכה נעליים, מאמינה שבלי נעליים אני לא יכולה לחזור הביתה, מאמינה. עכשיו את מחפשת תשובות.
איפה נמצא נעליי, מי גנב לי אותם, וכו' וכו' וכו'. אבל יש אופציה הפוכה. רגע שקופצת לך מחשבה לראש, רגע, מי גנב לי את הנעליים? אתה אומר, רגע, אולי לא גנבו לי את הנעליים. אולי אני לא צריכה את הנעליים. כאילו כל האמונות, כאילו יש אמונות, שהן אומרות לך, לחפש את הנעליים. אבל אולי אני לא צריכה לחפש את הנעליים. אולי זה טוב שאין לי נעליים. אז זאת אומרת, אבל איך יכול להיות? שיהיה לי טוב בלי נעליים. עד כאן. כאילו אני אומר, עד כאן. אל תעיז להגיד לי שאני יכול להיות בלי נעליים. אז אתה אומר, טוב, אם אתה בטוח שאתה צריך נעליים, אז לך תחפש את הנעליים. אז הוא מחפש והוא לא מוצא. אם הוא מוצא, הוא אומר, זה שלי, זה לא שלי, אם הוא רוצה, לא מוצא. מה אני בא לומר? ברגע שאת יודעת משהו, את יודעת דברים מסוימים. עכשיו, במשך היום קופצות לך שאלות לראש. למה ככה? למה הוא דיבר אליי ככה? למה אני מגיבה ככה? למה לאמא שלי אמרתי ככה? למה לא אמרתי ככה? למה אני חושבת ככה? כל מיני שאלות, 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 שאלות. עכשיו, מה שצריך לעשות, זה לעצור, להגיד סטופ. סטופ, לא רוצה אותו לשאול. בוא ננסה להבין משהו אחר. אני עכשיו שואלת שאלה. לדוגמה, נגיד שאמא שלך כעסה עלייך, נניח, את חווית כעס. ואז את שואלת את עצמך, למה אני חווה כעס אליה? למה אני חווה כעס, נכון? את עכשיו צריך לעשות סטופ. לא רוצה לדעת למה אני חווה כעס. אני עכשיו רוצה להבין למה אני בכלל שואלת למה כעסתי עליה. במקום לחפש למה כעסתי עליה, קודם כל נבדוק אם אני בכלל צריכה, מאיפה, למה בכלל אני רוצה להבין למה כעסתי עליה. מבינה? כאילו במקום להתווכח עכשיו מי צודק, בוא נבדוק, כאילו... אתה מושך את זה לכיוון אחר. כן, זה כאילו ללכת, במקום ללכת החוצה, ללכת פנימה. זה כמו שמישהו תופס אותך ברחוב ואומר לך, את יודעת, את חייבת לי $1,000,000. עכשיו, אז מה את עושה? רגע, לא, אז אופציה ראשונה להגיד, וואלה, אתה צודק, אני אחפש עבודה, אני אראה מאיפה אני אביא לך. אופציה שנייה אומרת, רגע, אבל מי אמר בכלל שאני חייבת לך את הכסף, נכון? יפה. אם עוצרים אותך, אומרים לך, את נאשמת בזה וזה וזה. אז מה אתה אומר, מה, אני אחפש עורך דין? אתה אומר, בוא נבדוק אם בכלל זה אני, אולי הם בכלל יתבלבלו בזיהוי. אולי בכלל זה לא אני. רגע, את מי אתם מחפשים? זה לא אני בכלל. אבל אם אתה מתחיל להתווכח איתם, אתה אומר להם, אל דברו עליי ככה, אני רוצה את העורך דין שלי, אני רוצה את העורך דין שלו. אם הוא רוצה את העורך דין שלו, כנראה שהוא באמת הפושע, נכון. לא, שהוא פושע, כי אם לא, למה אתה נלחצת? עכשיו, מה קורה? השכל מביא לבן אדם אמונות, אז מתחיל ללחיץ אותו. תקשיב, תזהר, שלא יקרה לך ככה, שלא יקרה לך ככה, מתחיל להפחיד אותו. כל מיני פחדים. עכשיו, מה הבן אדם עושה? הבן אדם מאמין, ב-99.9% במקרים הוא מאמין לדבר, אז הוא הולך לחפש פתרון. ואז מה קורה? נגיד בן אדם שמאמין לתחושה שהוא רעב, הוא משמין. אם הוא לא בודק אם אני באמת רעב או לא, הרבה פעמים אתה... אם אתה הולך לאכול כי הרגשת שאתה רעב ולא בדקת אם אתה באמת רעב, הרבה פעמים אתה משמין, כי לא היית צריך לאכול לך, רק חשבת שאתה רעב. חשבת שאתה רעב, אתה יכול בכל מצב, בכל רעב, זה לא מבין איזה רעב. כן, זה לא דבר. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר, מה שצריך לעשות, זה לקחת, אם רוצים, צריך לקחת את השאלות, את כל השאלות שיש, ולבדוק מאיפה הן באות. לא לחפש להן תשובות. הפרק האחרון בספר, להצליח מכוח המחשבה, כתוב שמה, מה יותר חשוב, מאשר לחפש תשובות לשאלות. לשאול האם השאלה נכונה. כאילו בן אדם בראש שלו בנה דמיון שלם, עולם שלם, והוא מנסה לי, והוא מתמודד איתו, ואמרו לי, ועשו לי, וזה, סיפורים. ומה יהיה איתי, ומה יקרה לי, ואולי אני אעלם, ואולי אני אמות, ואולי אני אפגע, ואולי יהיה נגד רצוני, מלא מחשבות. רגע, אבל מי אמר לך מחשבות על הנכונות? אולי הן לא נכונות בכלל. אולי אני לא קיים, לא חושב, לא רוצה, לא יודע, אולי לא. עכשיו, אז ישר השכל מזדעק, אומר, מה זאת אומרת? איך אתה מעיז להגיד כזה דבר? מה, השתגעת? כאילו, קודם כל מכניס לך את המחשבה, ואז אומר לך, אם אתה תפקפק בי, אז השתגעת. אולי הפוך, אולי אתה השתגעת, אולי אתה עכשיו משוגע, ובכלל אין שום בעיה. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר, תשאל שאלות. כי השאלות, בעצם, זה כמו שיש חומה ויש פטיש, אתה נותן מכה בפטיש על החומה עד שהחומה נופלת.
עכשיו, איזה שאלות לשאול? אז כתוב בספר, תשאל תמיד, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, למה? הרגע שבן אדם חווה שרע לו, זה אומר שהוא חווה צמצום. הוא חווה, הוא בטוח במשהו. הוא נאחז באמונה שרע לו. אומר, אני צריך ככה. לוקח אפשרים חיים. וזה טוב וזה רע, וזה טוב וזה רע, וזה טוב וזה רע. עכשיו, הרבה אדם צריך לעשות, לשאול, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, אולי זה לא טוב, אולי זה לא רע, אולי זה לא טוב, אולי זה לא רע. וזה מביא אותו לחוסר ידיעה מוחלט. אם בן אדם שואל מספיק פעמים את השאלה, אולי לא, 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 הוא מקבל סחרחורת ולא יודע שום דבר. מה זה משום שאלה? מה? אני נגיד יוסבת. כן. אולי אני לא יוסבת? לא, אני אקריא. זה מציק לך שאת יושבת? לא. לא, אז זה הרגע לשאול. זאת הבעיה שלי שדיברתי, שומי. שאין לי מה לשאול. תקשיבי, תקשיבי, תקשיבי. אז אני אסביר לך, אז אני אסביר לך. רגע, רגע. תעצרי, בואי ניקח את זה. את אומרת, אני לא יודעת מה לשאול. נכון? זאת אומרת שאת מאמינה שאת צריכה לשאול. תראי, מה מצטרים? תקשיבי, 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 שנייה, שנייה. יש עולם גדול. מה בכל העולם הזה מציק לך? יש משהו שמציק לך? אם לא מציק לך שום דבר, אין לנו, שאין לנו, לא צריך לתקן. משהו מציק לך? אני עכשיו נתת הרצאה שלי, מה שצריך לשאול שאלו. לא, לא, אמרתי ש... נניח, כן, בוא נניח שאלו. אתה אמרת את זה. אם אני רוצה להבין, הרי מרגישה חוסר, נכון? אמרתי, אם את רוצה להגיע לנוח, אז תשאלי מספיק שאלו. אם אני רוצה לבטל את החוסר, כאילו. נכון. אז אני צריכה לשאול שאלות. אבל מה לשאול? למה יש לי חוסר? לגלות מאיפה הוא מגיע, לדוגמה, מה החוסר שלך? זה לא רק את החוסר, זה הכל מורכב. את רוצה לדעת מה חסר לך? מה חסר לי? מה חסר לי? מה שאני רוצה, מה את רוצה? להבין. אז חסר לך להבין. אם עכשיו היה בת דן זהב, אומר לך, יש לך משאלה אחת, מה היית מבקשת? שלוש נתן לך, היית מבקשת משהו? זה מה שחסר לך. אם את הולכת בבית ואומרת, מה חסר לי, מה חסר לי, מה חסר לי? שאלי את עצמכם, עכשיו היה בא אלוהים. נותן לי שלוש משאלות. הייתי מבקשת משהו? אם כן, אז חסר לי משהו. אם לא, לא חסר לי שום דבר. אני לא בטוחה שלא חסר לי. עוד פעם, עוד פעם, עכשיו בא אלוהים. נותן לך 37 משאלות. את משהו מבקשת? משהו שלא מבקשת, אומרת לו, תקשיב, אני לא זקוקה. תמשיך הלאה. לא, אבל אני מבקש. וזה אומר שחסרה לך הבנה. אבל אני צריכה לשאול... למה חסרה להבנה? עכשיו, למה חסרה להבנה? כי היא בחורה חכמה. היא חושבת שהיא מבינה. היא אומרת, תראה, שולחן אני מבינה מה זה. אני רק לא מבינה איך הוא נוצר. אני מבינה מי אני, אני רק לא מבינה למה אני פה. אני מבינה את זה, אני רק לא מבינה משהו אחר. תראה, אם את כל כך חכמה שאת מבינה כל מיני דברים, אז באמת רצוי שתשאלי שאלות. אבל אם בן אדם אומר, תראה, אני לא מבין שום דבר. שום דבר אני לא מבין. לא מבין שום דבר משום נושא. לא יודע מי אני, מה אני, איך אני, למה אני. לא יודע אפילו מה אני יודע, לא יודע מה אני לא יודע. לא יודע שום דבר, לא יודע מה, אפילו לא יודע, אני אפילו לא דובר את השפה העברית, לא יודע מה זה עברית, לא יודע שום דבר משום נושא. תראה, אתה לא יודע שום דבר משום נושא, אז אין שום שאלה. בעצם היא רוצה הבנה בגלל שהיא מבינה מה זה הבנה. בחוויה, בחוויה שלך, את חובה, אני מבינה, הנה שולחן, אני לא מבינה שיש פה פיל, מבינה שיש שולחן, לא מבינה שיש פיל. תראי, אם את כל כך חכמה, שאת מבינה שיש פה שולחן ולא מבינה שיש פה פיל, אז תמשיכי לשאול שאלות. אולי יש פה פיל, אולי אין פה שולחן, אולי יש פה פיל, שאלות. אבל אם... לא היית חכמה, כמו שאת חכמה היום. היית פחות חכמה. אם לא היית מבינה שאת מבינה. זאת אומרת, אני מבינה שזה שולחן. מה זה שולחן? לא יודעת. אני מבינה שאין פה פיל. מה זה אין פה פיל? גם לא יודעת. הרי אין הבדל בין אין פיל ליש שולחן. הרי בסוף, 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 אין הבדל בין אין פיל ליש שולחן. אין הבדל, כי אין בין יש אחד. עכשיו, אם אין הבדל בין אין פיל ליש שולחן, אם אתה רואה את זה, אז אתה לא מבין שאתה מבין בכלל שיש שולחן. אתה לא... מה זה יש שולחן? מה זה אומר יש? הרי אין הבדל בין יש להם, אז מה זה יש? לא יודע. טוב, הנה יש שולחן, נכון, אבל מה, אני באמת מבין מה זה יש שולחן? לא מבין. כי אין הבדל בין יש להם, אז איך אני יכול להבין מה זה יש שולחן? אז אם אני לא מבין מה זה יש שולחן,
אז גם אין לי שאלה על השולחן. כי אני יכול לשאול שאלות, אבל זה לא באמת שאלות. טוב, טוב. עכשיו בואי נחזור אלייך. תקשיבי, את הולכת בבית. תראי, יכול להיות שלא צריך להתקדם לשום מקום. יכול להיות, אבל אם את רוצה להתקדם, את חייבת שיהיה לך איזה חיסרון. איזה תחושה של חוסר? רגע, קודם כל מצד ההגדרה, קודם כל מצד ההגדרה. המנחמן אמר, אני יכול להפוך כל אחד להיות כמוני, אבל הוא צריך לבוא ולספר לי מה החיסרון שלו. כי אם אין לך חיסרון, אז אני לא יכול לפתוח את הבעיה. כמו שיש לך חיסרון, אתה רק לא מודה שיש לך חיסרון. מה אני בא לומר? את צריכה קודם כל לבדוק מה חסר לי. איפה החיסרון? הסכמנו עם זה, יש הבנה אחרתית. לא, לא הסכמנו עם זה. אני רוצה שאת תביני את זה, שלא בעוד יומיים יישכח לך. פשוט תבדקי מה אני רוצה, זה מה שחסר לי. דוגמה, את רעבה לפעמים, את אוכלת? כן. את רוצה לאכול לפני שאת אוכלת? כן. זה אומר שחסר לך תחושה של שובע. כל רצון זה חיסרון. כל רצון הוא חיסרון. כן, אפילו שאת רוצה לאכול, אפילו שאת רוצה לאכול, את יכולה לבדוק למה אני רוצה לאכול. אפילו את הרצון הזה, למה אני רוצה לאכול. אני יכולה למלא אותם, זה לא רצונות כמו הבנה שאני לא יכולה... את יכולה למלא את הרצון של אוכל? את אוכלת ואת נהיית עוד פעם סביעה, רעבה. באותו דבר, כמו הבנה, את מבינה ויש לך עוד שאלה, מבינה ויש לך עוד שאלה, מבינה, נכון? כמה שעות, אתה רעב. זה כמו אוכל, אתה אוכל, עוד פעם רעב, אוכל, עוד פעם רעב, אוכל, עוד פעם רעב. נכון או לא? זה לא אותו דבר. למה לא? כי אתה אוכל ואז אתה נרגע, אבל הבנה... אתה מבין, ואז אתה נרגע, ואז אתה עוד פעם לא מבין. גם באוכל אתה אוכל, ואז אתה נרגע, ואז אתה אוהב. נגיד אוויר. נושם את אוויר, נרגעתי. 20 שניות, אתה רואה, אני חייב עוד פעם לשם. לא מספיק, זה לא. עכשיו, לא משנה כמה נשמת קודם, אתה אומר, תראה, אני לא יכול, חייב לתת עוד פעם, ואז אתה משם. זהו, התמלאתי, לא צריך, לא יכול לנשום אותי. 20 שניות, אני מרגיש שאני אוויר, חייב לנשום עוד פעם. כי הנשימה זה כאילו יש, אין, יש, אין, יש, אין, אבל כל כמה שניות יש לבלי אוויר, אני לא יכול לנשום אותי, אתה חונק אותי, לא יכול, כי אם נגיד הכניסו לתוכך אוויר, אתה לא יכול להכניס אותי, אתה חונק אותי יותר מדי אוויר. רגע, אבל הבנה זה לא כך, הבנה זה הבנה חלקית, אתה לא מגיע לכל הבנה. גם סוף זה חלקי, גם סוף זה חלקי. לא, אתה סביע, אתה לא יכול לאכול יותר, הבנה זה כל הבנה. אתה סביע, אבל אתה לא סביע לגמרי. נגמר לך כל התשוקות לאוכל, אתה שכחת מה זה אוכל, אתה כל כך סביע שאתה כבר לא יודע מה זה אוכל. אתה סביע, אבל אתה כבר יודע מראש עוד מעט תהיה עזרה עוד פעם. אתה אף פעם לא סביע לגמרי. זאת אומרת, בחוויה, אתה אף פעם לא אומר, אני סביע, זהו, לא רוצה יותר שום דבר. תמיד יש לך, אבל חסר לי משהו, חסר לי משהו. אבל אני לא במוזד. טוב, בואי נתקדם איתך, אוקיי? מה שאת עושה, את צריכה לבדוק מה חסר לך, להבין, הרצון להבין. את צריכה לחקור, במקום לנסות להבין, במקום לשאול שאלות איך להבין דברים חדשים, תנסי לשאול שאלות למה אני רוצה להבין. איזה אמונה יש לי שגורמת לי לרצות להבין? אני שאלתי הרבה, אני לא יודעת למה. יפה, אז את זה תנסי להבין. עוד פעם, אני הכי רע לי, אם רע לי ממשהו, זה כן לא מבינה. זאת אומרת שאני הכי רוצה להבין, אבל למה אני בכלל רוצה להבין? כי יש לי אמונה שאני מבינה משהו באופן חלק... מה זאת אומרת? תראי, פשוט תבדקי, מה לדוגמה את לא מבינה? בואי ניקח דוגמה. מהבוקר קראו לך דברים, אוקיי? קראו לך דברים מסוימים. עכשיו, היו דברים שחווית שאת לא מבינה אותם באופן מלא? מהבוקר, כל מי שדיבר, דוגמה, מישהו מהבוקר דיבר איתך? כן. כשהוא דיבר איתך, את חושבת שהבנת אותו ב-100%? אני לא שמתי. לא, בחוויה. אם עכשיו תנסי לשחזר, דיברתי עם מישהו מהבוקר? כן. תנסי לשחזר את השיחה. משחזר אותה בראש? עכשיו תנסי לחשוב, את חושבת שאת מבינה ב-100% מה הוא רצה? הוא עצמו לא מבין, זה הסיבה שאת חובה שחסרה לך הבנה. יש לך במשך היום המון דברים שאת חובה שאת לא מבינה אותם עד הסוף. יש לי שאלה. כן.
אותו אחד שדיבר איתך, אם היית מבינה אותו קצת יותר, זה היה משמח אותך? היה נחמד לך אם היית מבינה פעם אחת מה הוא רוצה? נגיד, הייתה לי שיחה ודיברנו,